כל פרשייה שנכתבה בתורה, יש לשאול לשם מה נכתבה. מה היא באה ללמד? שהרי לא כל מאורע שאירה במהלך ההיסטוריה האנושית, גם לא בהיסטוריה של עם ישראל, נכתב בתורה. הנה למשל, מדרש מספר על כך שנמרוד זרק את אברהם אל הכבשן ברור כסדים. ובאופן ניסי, פילי, אברהם יצא מתוך הכבשן, שלם ללא פגע. האירוע הזה הוא אירוע עוצמתי מאוד. יש בו יסודות גדולים של אמונה, ממנו אפשר ללמוד, מסירות נפש גדולה. אבל התורה לא כתבה זאת. אז משמע מכאן שלא כל דבר התורה כותבת. אז כשהתורה כן כותבת, אז מה התורה רוצה לומר לנו? מה אנחנו יכולים ללמוד מתוך הפרשיות הללו? אני מבקש לעסוק היום בפרשייה של מלחמת המלכים. צריך לדעת יסוד שמופיע גם באמת מדרשו של הגר"א, אבל גם כמה פעמים בכתביו של רב צדוק הכהן מלובלין, שאומרים שהמקום הראשון שבו מופיע מושג פעם ראשונה, זה אומר ראשית שזו הופעה ראשונה בהיסטוריה של המושג הזה, אבל בעיקר זה קובע את המשמעות. לדוגמה, כתוב בפרשה שלנו, ויהי רעב בארץ, אז פירוש הדבר הוא שזו פעם ראשונה שיש בעולם רעב. מעולם לא היה רעב בארץ ישראל. זה מסביר את ההתמודדות של אברהם עם הניסיון הזה, הוא בא לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא שולח אותו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה המקום, הנה הדבר הראשון שהוא פוגע זה רעב, ומה עושים עכשיו? אז בפרשה שלנו מופיע הפעם הראשונה המושג מלחמה. זאת אומרת, זו הפעם הראשונה שהייתה מלחמה בהיקף כזה, אפשר לומר. אבל גם זה המקום שממנו אפשר ללמוד את המשמעויות של מלחמה. אנחנו נתונים עכשיו במלחמה ארוכה וקשה. מה אנחנו יכולים לקחת מתוך הפרשייה הזאת של מלחמת המלכים? ולשם מיועדים דבריי. הפרשה הזאת מתחילה בכותרת, ויהי בימי אמרפל מלך שינר, אריוך מלך אלעשר, כדור לעומר מלך אלעם, תידל מלך גויים, עשו מלחמה את ברע מלך סדום ואת ברשע מלך אמורה, שינם מלך אדמה ושם עבר מלך צבויים, ומלך בלע אי צוהר. אז מתוך הכותרת אפשר לחשוב שהייתה פה מלחמה בין שני צבאות שווים. ראשית, הצבא של ארבעת המלכים הללו, אל מול הצבא של חמשת המלכים. אפילו זה כתוב אחר כך, שוב פעם, כשיש תיאור של המלחמה, אז שוב פעם חוזרים על השמות של ארבעת המלכים, כתוב ארבעה מלכים את החמישה. כשאתה קורא את הכותרת באופן ניטרלי, אז אתה אומר, אתה פה התמודדות שווה, אולי אפילו עם יתרון קל, לארבעת המלכים, לחמשת המלכים של הרי הכיכר. אבל כמובן שזה לא נכון. ארבעת המלכים הללו שבאו מן המזרח, היו ארבע מלכים של ממלכות גדולות. זאת אומרת, ממלכות שהיה שם צבא גדול, שהרבה מאוד אנשים שלטו על שטח עצום, באו ממסופוטמיה. ואילו חמשת המלכים שראי הכיכר, אז אלו הרי ערים קטנות עם מעט אנשים. אין בזה שום איזון, אין זה שום סיכוי, זה בכלל לא מתחיל. באמת, רק כשהמלחמה מתחילה, אגב, חמשת המלכים בחוצפתם, אם אפשר לומר, הם תוקפים את הכוח של ארבעת המלכים, הם מיד בורחים. ואז נשאלת השאלה, אז מה היה כאן? מה כאן הסיפור? כתוב בתורה ש... במשך 12 שנה עבדו את גדול העומר, חמשת ערי הכיכר, 13 שנה מרדו, ואז בשנה ה-14 בא גדול העומר ולמחים אשר איתו. טוב, יש כמה ערים, ערים קטנות, מי יודע כמה מאות אנשים יש שם, תגידו אלפי אנשים נניח לכל היותר. בשביל זה אתה עושה כזה מסע אדיר,
אתה מגייס את כל הצבא, זה הקואליציה של כל המדינות הגדולות של העולם העתיק, ואתה בא, אתה בא לארץ ישראל כדי להילחם איתם, מרדו בך, לא מרדו בך, מה זה הסיפור הזה? אז כשקוראים את כשקוראים את המשך הפרשה, אז עולה תמונה לגמרי אחרת. כתוב, הוא 14 שנה בא גדול העומר והמלכים אשר איתו, ויקו את רפאים בהשטרות קרניים, ואת הזוזים בעם, ואת האימים בשווה קרייתיים. כל אלו היו עמים של ענקים שישבו בעבר הדן המזרחי, מהצפון עד הדרום, ואת החורי בררם סעיר, ועוד דומה נוספת שעזבה בדרום עבר הדן המזרחי, בהר סעיר, עד אל פרן אשר על המדבר, וישובו ויבואו אל אל משפט יקדש, וכל כל סדם ענקי, זאת אומרת, הם עושים לופ מעבר הדן המזרחי, הם נכנסים מהר סעיר, הם נכנסים אל ארץ ישראל, אל ארץ הנגב, אל קדש, וגם את כל זה הלקי, וגם את האמורי היושב בחצצון תמר, עוד דומה נוספת האמורי. זאת אומרת, הם עשו תנועה צבאית אדירה של כיבוש, של כל הבדל המזרחית, וארץ ישראל המערבית, הדרומית, ומשם מן הדרום, הם עולים צפונה, הם חוזרים חזרה, ובדרך יוצאים עליהם חמשת המלכים של הרי הכיכר, שזה כלום, זה כמו יתוש על פי. אז מה הסיפור כאן? הסיפור הוא סיפור מאוד חשוב. צריך לדעת שיש פה מלאך, יש פה מלאך היסטורי מאוד גדול שמסתתר כאן מאחורי הפרשייה הזאת. בפרשת נוח, אחרי הבבול, התורה מספרת על אירוע מכונן. נוח ובניו יוצאים מן התיבה, מתחיל לשקם את הארץ, נוח נוטע כרם, משתקר ומתגלה. ואז הבן שלו חם וגם הנכד כנען נופלים במעשה אסור, מעשה של עריות. ואילו שם ויפת שפוגשים את מה שהם עשו, מה שעשו חם ו חם וכנען, הם מטפלים באבא שלהם בכבוד. ואז נוח מקלל את חם, במיוחד את כנען, אומר, עבד עבדים יהיה לאחיו. ולעומת זאת הוא משבח את שם ואת יפת. זה לא קלה אישית. זה לא ברכה אישית. נוח קובע בדברים שהוא אומר, את המפה ההיסטורית העתידית של האנושות. העולם כולו יוצא ויצא משלושת הבנים שלו. הם התפרסו בפני כל העולם. הם וזרם וזרע זרם, התפרסו בכל העולם. ונוח קובע שלאור המעשה הזה אשר עשו לו חם וכנען, הם לא ראויים לשלוט, להגיע לעמדה של שליטה, של השפעה בעולם. השפעה בעולם נתונה לאנשי הרוח, אנשים האגונים. הלא הם שם ויפת. יפת אלוהים ליפת וישכון בעולי שם. גם כאן צריך לדעת שיש כאן מישהו מוביל את העולם פחת הרוח, אבל יש מי שגם תורם. הלא הוא יפת וצצר. ומה שקורה הוא, ששלושת האחים מתחלקים בעולם. החלוקה הגיאוגרפית היא כזאת, ששם וצאצאיו, הם מתיישבים בחלק המזרחי של העולם, נדבר על העולם העתיק, מזרח המנהר פרט. חם, לעומת זאת, הוא וזרו, משתלטים על מרכז העולם העתיק. יכולים לדמות את המפה של העולם, יש פעם פוסמת מפת הטלטן, יש שלושה לטלטן. אז הטלטן המזרחי זה שם. במרכז, חם וזרו, זה מתחיל מבבל, ולאחר מכן במרכז ארץ ישראל, ובדרומה זה מצרים. זה חם. והטלטן המערבי זה יפת וזרו, יוון וכל הארצות הללו שם וזרו. זו החלוקה.
החלוקה הזאת היא לא חלוקה נכונה. בפני שארץ ישראל אמורה הייתה להיות אזרו של שם, ואזרו של שם התיישב בהתחלה. כי ארץ ישראל היא ארץ הסגולה, זו ארץ שבה נוצר אדם הראשון, זו ארץ שיש בה את כל התכונות הראויות הנדרשות, כדי לקבל בה נבואה, כדי להיות עבד השם, ולכן מי שצריך להיות שם, זה שם וזרו, או זרו של שם. מפני שהם אנשי הרוח, הם אנשי האור, הם עבדי השם, והם צריכים להוביל את העולם לגאולתו. בהתחלה באמת התיישבו שם. אבל מה שקרה הוא שהכנעני ושבטיו, הם כובשים את הארץ. כתוב מפורש בפרשה שלנו, כשאברהם נכנס לארץ ישראל, אז כתוב, והכנעני אז בארץ, פרק י"ב, פסוק י', סליחה, פסוק ו'. ורש"י אומר, מה זה והכנעני אז בארץ? אומר רש"י, היה הולך וכובש את ארץ ישראל מזרו של שם, שבחלקו של שם נפלה כשחילק נוח את הארץ לבניו. כשנוח חילק את הארץ, את כל הארץ לבניו, אז הוא אמר, שם, אתה תשב בארץ ישראל, וכל האזור הזה הוא שלך, האזור המרכזי של העולם העתיק. שלמר, הוא מלכי צדק מלך שלם. כלומר, מי שנשאר מזרו של שם בארץ ישראל, היה מלכי צדק, שהוא מלכה של ירושלים. חז"ל אמרו, מי זה מלכי צדק? זה שם עצמו. השם נשאר, אותו לא הרגו, אבל את כל זרו של שם שהיה בארץ ישראל, השמידו. והכנעני השתלט על כל ארץ ישראל, המערבית, המזרחית, השבטים השונים, כנען וכל השבטים ששייכים אליו. וזרו של שם, כמו שאמרנו, נדחק לארץ, למזרח, ושם יושב גם אברהם. אבל זרו של שם זוכר שיש לו שליחות בעולם. הוא יודע שהמקום שבו הוא יוכל להביא לידי ביטוי את החזון של נוח, זה רק בארץ ישראל. ולכן תרח לוקח את אברהם ואת משפחתו, והולך לארץ כנען. התורה לא מפרשת, בסוף פרשה הקודמת, פרשת לך לך, סליחה, פרשת נוח, מדוע תרח הולך לארץ כנען? לא כתוב למה. אבל התשובה היא, משום שהחזון הזה נעוץ בו, ולכן הוא לוקח את בניו, הוא אומר, אנחנו צריכים לחזור לארץ ישראל, ארץ כנען, ולממש את החזון שלנו. אבל תרח לא מגיע לארץ ישראל, הוא נתקע בחרן. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אתה ממשיך, אתה תממש את החזון, אתה תלך לארץ ישראל, ואתה משם זה התחיל להתפשט, הרעיון הגדול של מלכות השם, ולהוביל את כל האנושות כולה לקרוא בשם השם, זה התחיל ממך, אבל דבר ראשון, אתה הולך לשם. זה מה שאומר רש"י, לפיכך ויאמר אל אברהם, מזרחה אתן את הארץ הזאת, עתיד אני להחזירה לבניך, השם מזרעו של שם. זו ארץ שלך. הם גזלו אותה ממך. משם וזרעו. ואתה עתיד להחזיר. ואברהם הולך לארץ ישראל, והוא מוצא את ארץ ישראל בידי הכנעני. זה לא רק מבחינה ריבונית, שזרעו של, שכנען וזרעו ושבטיו השונים, עממיו השונים שולטים פה. אלא מה שקרה הוא שהכנענים מילא את כל ארץ ישראל בתואבות, בעבודה זרה, עבודה זרה משוקצת. והארץ הזאת, שהיא סגולת הארצות, התמלה בתומה. ועכשיו התפקיד של אברהם וזרו זה לתאר את הארץ. אברהם הוא אדם בודד, הוא אדם יחיד, הוא אברהם העברי. כל העולם כולו מעבר אחד והוא מעבר השני. אבל הכל מתחיל מאדם אחד. ואדם אחד הזה, שמו אברהם אבינו, הוא קורא בשם השם אל עולם. הוא לא עושה מלחמות. הוא הולך בתנועה של שלום, של חסד. ובאמת הדרך הזו מתקבלת לדי יושבי הארץ. גם הכנענים מכבדים אותו, החיבים מקבלים אותו. ניסה אלוהים אתה בתוכנו. זו דרכו של אברהם. אבל הוא מתחיל להגשים את הרעיון של חזונו של נוח.
שזרו של שם יישב בארץ ישראל, הוא לא סתם יישב בו, כי גם כצדק, גם שם ישב פה. נותר שריד. אבל לא הייתה לו השפעה. אברהם הולך להשפיע על כל העולם. יודעים היום שמנקודה אחת מאדם אחד, היום כמעט כל העולם כולו, כולו הוא מאמין באמונת האיחוד. והנה, חזונו של נוח מתחיל להתגשם, חזון של נוח ש... שלא עמי כנען ישבו כאן, זה לא מקומם פה. מתחיל להתגשם על ידי זה שמלכי הצפון, צפון מזרח, מסופוטמיה, יש להם כוח צבאי עצום, משעבדים את עמי כנען, יש להם כוח גדול, והם הגיעו לכאן לארץ ישראל, והם שיעבדו את עמי כנען. וזה מתקיים, בזה מתקיימת, מתקיימים דבריו של נוח, קלטו של נוח, עבד עבדים יהיה לאחיו. חלק מהעמים שמוזכרים פה, הם באמת עמים מזרעו של שם. אבל אז, אחרי 12 שנים של שיעבוד, של קיום הכללה הזאת, שבזה אברהם רואה כמובן את ההתגשמות של החזון של נוח, הנה זה הולך להיות, הנה זה קורה, אז... עמים הללו מורדים. ואז מלכי הצפון, אלו ששיעבדו את הכנענים, כפי שצריך, כפי שראו להיות על פי חזונו של נוח, הם באים שוב פעם. אבל עכשיו מה שהם עושים, כמו שאנחנו אמרנו, כמו שאנחנו תיארנו, הם בעצם, הם משמידים את כל העמים הקשים, הגדולים, שיושבים בארץ ישראל. הם מתחילים בתנועה מצפון ארץ ישראל המזרחית, דרומה, ואחרי זה נכנסים אל הנגב. ובזה הם בעצם מחזירים עמדה מסוימת, גם את השיעבוד של הכנענים אליהם ולקיום צוואתו של נוח, אבל גם הם פותחים את הדרך לעם ישראל, או יותר לכל לצאצאיו של שם, שהם יחזרו לארץ ישראל. זה בשני אופנים. ראשית, מה שיקרה בהמשך הוא שמי שהנחה לעבר הירדן המזרחי במקום העמים הללו שהם היו ענקיים, התורה אומרת, התורה מספרת על אחד, על אוג מלך הבשן, שהוא מיתר הרפאים. ומשה רבינו מפחד ילחם איתו. הקדוש ברוך הוא חזק אותו. אז תראו לעצמכם עם שלם, וכל העמים, גם תראו בשעת דברים, כל העמים שישבו בירדן המזרחי היו עמים של אנשים ענקיים, גדולים מאוד. אבל הכוח הצבאי האדיר של בת המלכים מצליח להכניע אותם, ואז תחתיהם בא זרו של שם, מי? בניו של לוט, בן אחיו של אברהם, וכמובן ועשיו. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, כשעם ישראל בדרכו במצרים הולך לארץ ישראל, אז הוא אומר, בהם אתם לא נלחמים, אתם לא נוגעים בהם, כי להם נתתי את ארץ ירושה. כי ארץ הזאת היא זרו של שם, והם היא זרו של שם. אבל זה עושה עוד משהו, שכשעם ישראל חוזר ממצרים, עולה ממצרים לארץ ישראל, ועולה דרך עבדן המזרחית, אז הוא לא צריך להילחם. הוא עושה אותה תנועה שעשו ארבעת המלאכים, אבל הם באו מצפון לדרום, הוא בא מדרום לצפון, וזה מאפשר לו, כלומר, העובדה שהעמים הגדולים הללו נרבשו ונעטפו על ידי ארבעת המלאכים הללו, זה מאפשר לו להיכנס לארץ ישראל. בקלות, בלא מלחמות גדולות. יחסית, כמובן. ואז לאחר מכן, עם ישראל מתיישב, עם ישראל, כמובן שהוא עיקר זרו של שם, הוא מתיישב בעבר הירדן המערבי, והוא מתחיל למלא את שליחותו. זאת אומרת, מה פרשיית המלכים באה לספר לנו? כששאלנו קודם, מה תכליתה? תכליתה של הפרשה הזאת ללמד שההיסטוריה האנושית זה לא איזה כאוס, איזה... מציאות שבה אנשים נלחמים זה בזה, או אנשים מתיישבים פה, מתיישבים שם, אלא ההיסטוריה האנושית פועלת לפי תוכנית סדורה אלוקית. היא באה לידי ביטוי בין היתר בחזונו של נוח. נוח, אבי האנושות החדשה, אחרי המבול, יש לו שלושה בנים, ובדברים קצרים הוא מסרטט את המפה של העולם, ואת האופן של... מי יהיה בעל השליטה, ובעיקר מי יהיה איכן, ומי ישפיע על העולם, ומי יוביל את העולם. וכל מה שמתרחש בעולם,
מתרחש לאור המפה הזאת של סרטי תנוח. ואם הייתי רוצה, הייתי ממשיך הלאה ומסתכל על הקורות של עם ישראל, במיוחד במשך אלפי השנים האחרונות, איך הדברים הללו מתחברים אל המפה הזאת. יש לנו את יפת, צד אחד, כן, זה יוון, וכל מי שיצא משם יוון ורומי וכל האחרות, יש לנו את ההתמודדות עם חם, וכמובן אנחנו בני שם, אנחנו נמצאים במלחמה עם בני שם. הישמעאלים הם גם בני שם, ולכן הם טוענים לבעלות על הארץ, כי גם אנחנו בני שם. אז ברור שהדבר הוא, שכשאנחנו נלחמים, במלחמות ישראל בדורות האחרונים, אנחנו צריכים להבין שזה לא מלחמה, כלומר, ההיסטוריה שלנו לא מתחילה מהפלמ"ח. היא לא מתחילה בדגניה. ההיסטוריה שלנו מתחילה כמובן מאברהם אבינו. אבל אם נלך עוד אחורה, היא מתחילה מנוח ושם. משם אנחנו מתחילים. ואנחנו מממשים, מביאים את הביטוי, את התוכנית האלוקית, כפי שרש"י הראשון, בתחילת ספר בראשית, אומר בדברים שלו, של רבי יצחק, מקבלים עכשיו משמעות. אמר רבי יצחק, לא צריך להתחיל את התורה, אלא בחודש הזה לכם, שהוא מצווה הראשונה שנצטוו ישראל. ומתם פתר בבראשית, שום כוח מסב יגיד לעמו, לתת להם נחלת גויים. שמאמרו האומות העולם לישראל, הסתים אתם שכבשתם ארצות שבעה גויים, הם אומרים להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא, עוברה ונתנה על אשר ישר בעיניו. ברצונו נתנה להם, ברצונו נתנה מהם, נתנה לנו. אז אנחנו מכירים את המדרש הזה. אבל עכשיו המדרש הזה מקבל פנים נוספות. המדרש הזה אומר שהגזלנים זה שבע האומות. שבעת האומות הם הגזלנים. שהארץ הזאת ניתנה בירושה לזרעו של שם על ידי נוח. ושבעת האומות הם עמים הללו של חם, והם גזלו את הארץ. ואנחנו מחזירים אותה, היא ירושה לנו. והתנה הזאת היא התנה שהולכת איתנו לאורך כל הדורות, גם עכשיו שחוזרים לארץ ישראל, ישנם אויבים שלנו, אתם גזלנים, היא שלנו. אבל יש עוד דבר נוסף שמזדקר מתוך הפרשייה הזאת, וזוהי דמותו של אברהם אבינו. ושוב, הדברים נוגעים גם אלינו היום. כתוב בפרשה, וישמע אברהם כי נשבע אחיו, וירק את חניכיו לידי ביתו 18,300 וירדוף אדם. אז אנחנו חושבים שהמרדף שעשה אברהם יחד עם חניכיו, נובע מסיבות משפחתיות. הוא שמע שאחיו נשבע, ואז התעורר בו הרגש המשפחתי, הסנטימנטים המשפחתיים התעוררו בו, ואז הוא אומר, בואו אנחנו הולכים. אבל המרדף הזה הוא מרדף עזוי, לכאורה. הוא עזוי לכאורה. הרי איזה סיכוי יש לאברהם אבינו? יש לו 318 לוחמים. איזה סיכוי יש לו מול הצבא הזה של ארבעת המלאכים? זה צבא אדיר. לאיפה הוא הולך? המדרש מספר שבית היה ויכוח בינו לבין חניכיו. חניכיו, הכוונה היא, אנשי ביתו, שבא אבינו, גידל אותם בישיבה שלו. המדרש אומר כך, וישמע אברהם כי נשבע אחיו, עד ההוא דכתיב, אותם אוזנו משמוע דמים. הכוונה היא שהרשע הוא אותם אוזניו, כשהוא שומע שבעה של מישהו אחר, אז הוא אומר, זה לא ענייני. זה לא ענייני. תופעה מצויה, כשבאומות העולם, אנשים לא מתערבים. האדם נופל על המדרכה, אז עושים סיבוב ומשיכים מעלה. אבל הצדיק, אבל עם ישראל, לא אותם אזנב ושמוע דמים. כשהוא רואה שמישהו נתון בצרה, אז הוא בין מתייצב שם. אז אברהם אבינו שמע שאחיו בצרה. אבל אני שואל את השאלה, את מי הולך להציל? הולך להציל את לוט. נכון שהוא בן אחיו, אבל לוט כבר השיא עצמו מקדמונו של עולם. והוא הולך להתיישב בקרב ערי הכיכר, בקרב סדום, שאנשי הרעים וחטאים לשם מאוד. הם היו השיא של הכנעניות. אז מה אברהם הולך כאן לסכן את נפשו בשבילם? באמת היה ויכוח.
כתוב, וירק את חניכיו. מה זה המילה וירק? יש בזה פרשנויות שונות. המדרש אומר, נחלקו בזה רבי יהודה ורבי נחמיה. רבי יהודה אומר, אין הוריקו פנים כנגד אברהם. הכוונה היא, הם כעסו עליו, הם רגזו עליו. אמרו, חמישה מלאכים לא יכלו לעמוד בהם, אנו יכולים לעמוד בהם? מה זה וירק את חניכיו? זאת אומרת, הוא גרם להם להיות זועמים. אתה יודע, שם פעמים זועם, פעמים נהיה חיוור. המלחמה אומר הפוך. אולי זה המשך. אברהם הוריק פנים כנגדם, אמר, יצא ופול על קידוש שמו של מקום. פירוש הדבר הוא שבדיוק הפוך. אברהם כעס עליהם. אמר, אני הולך. אתם באים איתי או לא? אני הולך. אתם לא רוצים, אני הולך לבד. הוא אומר, אצא ואפול על קידוש שמו של מקום. עולה ומזדקרת דמותו המופלאה של אברהם אבינו. כפי שאמרנו, אברהם אבינו יכול היה בהחלט להיפטר מכל העניין. כשבא ואמרו לו שנשבע בן אחיו, הוא אומר, בעיה שלא. למה הוא הלך לסדום? זה חלק מהעניין. לא היה סוף לתאוותנות שלו. לאיפה הוא הלך? המקום הכי בזוי והכי שפל בעולם. אז זו בעיה שלו, והוא אשם בזה. נשיא עצמו מקדמו של עולם, כל הסיפור שלו, זה לא ענייני. מה אני אעשה? אני צריך לסכן את עצמי. אברהם אבינו הולך. והוא מלמד אותנו. כשאתה רואה שאחיך בצרה, אתה לא עושה חשבונות. לא אידיאולוגיות ולא כלום. אלא אתה מוכן לצאת וסכל את עצמך. לצהל יש במלחמה הזאת 12,000 פצועים. כל הסוגים. התפרסם ש-1,500 מאיתם נפצעו פעם שנייה. מה פרוש פעם שנייה? פרוש דבר שנפצעו פעם אחת, ויכלו, זהו, יכלו בצורה מפוארת להגיד, אנחנו סיימנו את המלחמה. אבל הם בחרו להיכנס עוד פעם. ונפצעו פעם שנייה. יש כאלה 1,500 חיילים. בקרב שבו הייתי בו, בי"ב תשרית, תם של המדלד, נותרנו מתי מעט, שרידים מהקרב הזה. בטנק שלי יצאנו כולנו בסופו של דבר 4 חיים. היה טנק לידי, טנק לידינו, שאחרי שהם יצאו מהטנק, אז הסורים ירו עליהם. והם נפצעו. ירו עליהם פגז ומרסיסים ונפצעו. אחד מהם היה ידיד נפשי, הרב עמיחי בן יעקב. לא ידעתי כמה, לא ידעתי מי ומה, ומה גם כל אחד. אבל בשבוע השני של המלחמה, אנחנו החלפנו טנקים כל הזמן, ובשבוע השני אני פוגש, צוות הבהיר אותי מטנק לטנק, ושם אני פוגש אותו, את עמיחי בן יעקב, שלא ידעתי שהוא היה בקרב הראשון, שהוא היה לידי ממש, הם חילצו את עצמם לבד, אנחנו לבד. כי לא ידענו מי יושב בטנקים, לא היה לנו שום מושג, כך עלינו בלי שידענו. אז הוא... זה היה ביום השלישי, ביום שלישי או רביעי, בשבוע השני. אז הוא... היה קצת שקט, כלומר, לא הייתה מלחמה ממש, ניצבנו בעמדות בקצה המובלת הסורית. רציתי לצריך להתאוורר, אז יצאתי מטה הנהג ונכנסתי לצריח. אז הוא אומר לי, תראה, מגרד לי בגב, אתה יכול לראות מה יש לי שמה. ואז הוא מרים את החולצה, ואני רואה רסיס בגודל כזה, נעוץ לו בגב, וכל הגב שלו מחוסק אלי רסיסים קטנים. שאלתו, מה איתך? מה זה? אז הוא אמר לי שהוא נפצע, הם צריכים לחלץ את עצמם, הוא פונה בסופו של דבר, הגיע לבית החולים זיו, בית החולים זיו אמרו, תשמע, אתה מלא ברסיסים בכל הגוף, אבל זה לא מסוכן. אז זהו, אתה את שלך עשית, וסע הביתה. אין מה לעשות פה. אז הוא נסע הביתה, חזר לביתו בירושלים, הוא אמר לאבא שלו, קיבלתי חופשה, ובאתי להגיד לכם שלום מהחופשה, אני חוזר. אתה יכול לתת לי 4 המינים. אז הוא קיבל 4 המינים, והלך לבצעות לקבל בנו ברכה, והלך חזרה, להילחם.
וכך נפגשנו, והיה איש צוות שלי שבועות רבים. הייתה לו אפשרות, הוא לא היחיד במלחמה ההיא, הוא לא היחיד. מכיר מגדים, קצינים, חיילים, שברחו מבית החולים, להילחם עוד פעם. מאיפה הכוח הזה? די, עשית את שלך, אמרו לו. אמרו להם, עשית את שלכם, מה? מאיפה הכוח הזה? הכוח הזה לקום עוד פעם, ולהיכנס עוד פעם למלחמה. ולא עם כל התירוצים שבעולם, לא אידיאולוגים ולא אחרים. הכוח הזה הוא כוח, הכוח שלנו, של עם ישראל, נעוץ באברהם אבינו. אברהם אבינו, היו לו את כל הסיבות הטובות בעולם, לא להיכנס למרדף אחרי ארבעת המלכים. אבל הוא אמר, הוא הניח את היסודות. היסודות ללוחם העברי. הוא היה הלוחם העברי הראשון, ומשם אנחנו הולכים. דבר ראשון אחריי. הוא הראשון, הוא הסתר בראש הלוחמים. אחרי זה, היסוד השני, זה שאתה מוכן למסור את הנפש. כמו שכתוב כאן, נצא ואפול. אינני יודע, אבל אני מוכן למסירות נפש. אבל הדבר השלישי, זה מה שלומדים אברהם אבינו, נצא ואפול לקידוש שמו של מקום. שגם מי שנופל, זה הקידוש שם הגדול. שיזכה בעזרת השם, שחיילינו ישובו בשלום, חיילים שלנו החדורים בגבורת ישראל, הנובעת מאברהם אבינו, ראש ישיבת ההסדר הראשונה בעולם. אנחנו יודעים זאת, יודעים כמה חניכים היו לו בישיבה, אנחנו יודעים שאתה ישיבת הסדר, כי הוא לימד את התורה, זה כתוב במדרש. אוריקן, כתוב אוריקן בדברי תורה, פירוש אחד. פירוש שני, אוריקן בכלי זין. זה לא שאתה פותח את מחסן הנשק ואתה מחלק. אם לא למדו קודם להשתמש בחרבות, אז לא נותנים להם סתם M16, כן? צריך ללמוד קודם. אז זה היה הסדר שם, בישיבתו של אברהם אבינו, שיבת ברכת אברהם, שהיו מתאמנים והיו לומדים תורה ביחד. והם היו הלוחמים הקרביים הראשונים בעם ישראל, שרודפים אחרי אברהם אבינו למלחמה באויבי ישראל. נזכה בעזרת השם, שאלינו יגיעו, יביאו את הניצחון השלם בעזרת השם, ויחזרו בריאים ושלמים בגוף וברוח ובנפש.